כדי לחבר את הפתיל של החרמש, עוד פעם צריך מפתח הלם, לדחוף אותו פה איפה שצריך, להרכיב את החלק הזה, אוקיי? צריך לתפוס אותו, ועכשיו אני לא יודע מה עושים. אני חושב ששמים את הבורג הזה, אבל הוא לא מתחבר. רגע. כן. רגע. עכשיו שמים את הבורג הזה, ולזכור שזה עבודה הפוכה. צריך לסגור אותו חזק. זהו, ואחרי זה אפשר להרכיב את החלק הזה עליו. אני חושב. בואו נראה. 1, 2. גם בצד הזה. hopefully שאנחנו מצליחים לעשות מה שאנחנו רוצים. ומוכן.